אז הסיפור מתחיל ככה. גדלתי בארץ, עד גיל 23. גדלתי לא דתי, וכמו שאומרים חילוני לחלוטין. גדלתי ברעננה, בלי שום קשר לדת, בלי שום עניין בדת. שנאתי דתיים, לא ראיתי שום דבר טוב בדת. שום דבר. מגיל 27, כל המקרה קרה פה, קרה בניו יורק, והסיפור מאוד ארוך, כך שאני מצמצם הרבה מהפרטים. הרבה פרטים אני פשוט מדלג עליהם, רק בגלל שעם כל הפרטים זה כמה שעות, אז חיברתי למי שמעוניין, יש חלק באתר שאפשר ללכת ולראות הרבה תשובות. הרבה תשובות לשאלות של אנשים כמוכם שראו את הסרט ורצו להבין יותר. יש חלק באתר שאפשר ללכת ולשמוע תשובות וגם כן לשאול שאלות. אפשר להשתמש באתר לשלוח לי שאלה ואני משתדל תמיד לענות על זה כמה שיותר מהר. אבל יש הרבה פרטים, אז הסיפור מתחיל ככה. זה קרה פה בניו יורק. ואני תמיד מתחיל את הסיפור באיזו הקדמה קטנה, כי בגלל שהמקרה כל כך קיצוני, שקשה לפעמים למצוא את המילים הנכונות להסביר את זה. זה כמו שחולמים חלום וקמים בבוקר וזוכרים את החלום ממש מדויק, כל פרט קטן בחלום, וכשרוצים לספר את החלום, לא מוצאים את המילים הנכונות. אז זה פחות או יותר ככה, שאני זוכר כל פרט ממש מדויק, ושלפעמים אין פשוט מילים לתאר את מה שאני זוכר. אני תמיד נותן דוגמה קטנה שכמו אדם שנסע לאיזו חופשה, וחזר וסיפר לחבר שלו, אל תשאל, היינו באיזה מקום נהדר, ואל תשאל איזה פרי מיוחד אכלנו שם. אז חבר שלו שואל אותו, מה היה הטעם של הפרי? זה היה מתוק, זה היה חמוץ, זה היה מלוח. אומר, תגיד לך את האמת, אין כזה טעם פה, אז אני לא יודע איך לתאר את זה. אומר, אוקיי, איזה צבע היה הפרי? כחול, ירוק, כתום? אין פה את הצבע הזה, אז אני לא יכול לתאר אותו. אז פחות או יותר אותו דבר. מה שאני זוכר כל כך לא קשור לעולם הזה, שאני מתאר את זה במילים שלי, שזה יהיה כמה שיותר קרוב למציאות ואפשר להבין מה קרה. הסיפור מתחיל שהייתי פה בניו יורק במסיבה, וצרכתי כמה סוגים שונים של סמים, שהקומבינציה ביחד לא כל כך טובה, ומה שגרם, גרם ללב שלי להפסיק לפעול כתוצאה מהרעלת הדם. הסיפור מתחיל שהיינו במסיבה והרגשתי פשוט פתאום שאני הולך למות. אין מילים לתאר איך הרגשתי, פשוט הרגשתי שאני הולך למות. והייתי עם בחורה, אמרתי, אנחנו חייבים ללכת, אני מרגיש מאוד מאוד חולה. ונכנסנו למונית לנסוע הביתה, ואנחנו נוסעים ככה במונית ואני מסתכל דרך החלון ואין דרך להסביר איך הרגשתי. הרגשתי שאני הולך למות, שפשוט זהו, נגמר. וכמה שרץ לי בראש זה מין חרטה כל כך חזקה של פספוס, הרגשה של פספוס, שפספסתי, שהגעתי לתחנה הסופית ולא הספקתי כלום. והרגשה מאוד מאוד חזקה של חרטה. ואין מילים לתאר את זה, פשוט הרגשה ממש שאני פספסתי מה שיכולתי לעשות. ופתאום אני לא יודע מאיפה זה בא, אמרתי את הפסוק שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ונפלתי ככה לבחורה שישבה לידי, וזה היה בתוך מונית בניו יורק, הבניות בניו יורק יש מין פרגוד ככה בין המושב האחורי למושב הקדמי, ואני זוכר שראיתי את הפרגוד ככה יורד יחד איתי, ופה זה מתחיל. אני מרגיש שאני ככה צולל מחוץ לעיניים שלי, ומוצא את עצמי במין מימד ככה לא מוכר, שהדבר הראשון שאני מרגיש זה דממה מוחלטת. דממה, לא שומע כלום. אנחנו לא שמים לב כמה העולם, כל כך הרבה רעש יש,
שביום, בפעילות היומיומית, לא שמים לב כמה רעש יש מסביבנו. רק שאולי נכנסים לחדר סגור, פתאום מרגישים דממה, וגם זה לא ממש שקט, עדיין שומעים קצת רעש מבחוץ. הרגשתי דממה מוחלטת. ומיד אחרי זה הרגשתי שאני ככה צף, כמו על איזה ענן, בלי שום משקל, בלי איזה גוף שמחזיק אותי. והרגשה של הלצוף ככה והשקט היה ממש, ממש נעים ורגוע, ולא היה שום דבר שלילי, לא הרגשתי פחד ולא דאגה ולא שום דבר שלילי, פשוט הרגשה ממש נעימה. והדבר הבא שהרגשתי שכל האלמנט של זמן, אין זמן. זאת אומרת, לא הייתי צריך ללכת לאף מקום, לא היה לי פגישות, לא היה לי שעון על היד, לא היה זמן. זאת אומרת, אני צף ככה בכיף, על איזה מין ענן ככה, והרגשה שקטה, בלי דאגות, בלי כעסים, בלי כאבים, פשוט שוכב ככה. ואני כאילו חושב לעצמי, זה חלק, קטע שאני תמיד נעצר להסביר למה אני מתכוון, כל אדם חושב עם עצמו. כמו שביום יום, אדם קם בבוקר, הוא אומר לעצמו, אני צריך ללכת היום לעבודה, אני צריך לעשות ככה, אני צריך לעשות את זה, לקנות את זה. אבל אדם כביכול מדבר עם עצמו, אבל במחשבה, לא בדיבור. אותו דבר כמו חלום. בחלום יש איזשהו סוג של קומיוניקציה, אבל זה לא במילים, אין מילים בחלום. אז אותו דבר, אני כאילו חושב לעצמי ואומר, מה קורה? איפה אני נמצא? מה קרה? אז אותו סוג של מחשבה עונה לי ואומר לי, אתה מת. אלון מת. ואני אומר לו, מה זאת אומרת אלון מת? ככה אלון מת בניו יורק, במונית, ככה זרוק על המושב האחורי, זה המוות של אלון? הכל אומר לי, כן, זה המוות שלך, אתה מת. והוא כביכול מצביע למטה, עושה כאילו כמו, זה לא ממש תנועה, לא היה יד, אבל כאילו תנועה ככה שמצביע למטה, ואני כאילו מסתכל למטה ורואה את הגוף שלי שוכב על הבחורה, ואני לא מרגיש שום קשר לגוף. והזמן ככה מתחיל לעבור לו, כמובן לא היה את כל האלמנט של זמן, אבל כאילו הזמן עובר, ואני מרגיש כאילו אני שוכב על הבטן ומסתכל למטה, ואני רואה את המונית ואת הגוף ככה שוכב על הבחורה, וככל שהזמן עובר אני מרגיש שאני קצת מתרומם וקצת מתרומם, וקצת השטח נהיה קצת יותר גדול מה שאני רואה, ופתאום משהו מדהים קורה, אני מרגיש שאני צולל בתוך הבחורה, ואני רואה את כל החיים שלה מהיום שהיא נולדה עד להווה. ואני חי את החיים שלה. כל מה שהיא רואה אני רואה, כל מה שהיא חושבת וחשבה אני חושב, כל מה שהיא מרגישה והרגישה אי פעם אני מרגיש. אני חי את החיים שלה מהיום שהיא נולדה עד לאותו רגע. וזה נראה כמו אלפית שנייה, ובאותו זמן זה נראה כמו שנים, כאילו 30 שנה. וכל פרט הכי קטן אני חי וחווה ומרגיש. את המחשבות, את הרגשות, את הכעסים, את הכאבים, הכל. אז אני גם מרגיש את ההווה, איך היא מתחילה להילחץ וכאילו לחשוב ולנער אותי, ואת כל הלחץ שעובר לה בראש באותו רגע, אני מרגיש. ואני שומע את כל המחשבות שלה ומרגיש את כל הרגשות שלה. פשוט לא יתואר. ובאותו רגע אני כאילו רואה ככה איזה חצי צעד קדימה, ואני רואה איך מבשרים להורים שלי שאני מת, ולאחיות שלי, ואני רואה את האחיות שלי בוכות, ואת ההורים שלי בוכים. אני כאילו רואה ככה חצי צעד קדימה. ופה אני תמיד נעצר להסביר איזה הסבר, שהקדוש ברוך הוא כל כך קדוש ומובדל, שפשוט אי אפשר לעמוד מול הקדוש ברוך הוא. זה כמו שתיקח אדם ותשים אותו מול השמש. באותו שנייה הבן אדם נמס במקום. אותו דבר כל בריאה שתעמוד מול הקדוש ברוך הוא מיד נהיית מבוטלת. אז הקדוש ברוך הוא ילביש את עצמו בלבושים בשביל לסנן כביכול את האור האלוקי. כמו שקיים במציאות שלנו יש מסביב לכדור הארץ שכבת אוזון וקרני אולטרסגול וכולו וכולו שהם כביכול ממעטים את החום ואת הקרניים של השמש, אותו דבר הקדוש ברוך הוא מתלבש בלבושים רוחניים לכסות את האור האלוקי. והלבוש הכי
הכי נמוך, הכי תחתון, זה מה שאנחנו רואים בעולם הזה. שזה על שם אלוקים. השם שאנחנו מכירים אלוקים, הגימטריה של המילה אלוקים זה הטבע. זאת אומרת, ההתגלות האלוקית שאנחנו רואים בעולם הזה, זה הטבע. כל מה שאנחנו רואים בטבע, חיות, צמחים, ים, יבשה, שמיים, מים, כל הטבע שאנחנו רואים בעולם הזה, זה הקדוש ברוך הוא מראה לנו את עצמו. בשבילנו זה טבע, אבל זה בעצם הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו. שלב יותר גבוה של התגלות אלוקית, זה השם יוד קי וו קי, הוויה, שאם לוקחים את המילה ומפרקים אותה, זה היה, הווה, יהיה. עבר, הווה ועתיד. ברמה הזאת, כמובן זה מעבר ליכולת של הבינה של בן אדם להבין, אבל בשלב הזה אין עניין של זמן. העבר, ההווה והעתיד, הכל באותו זמן. כשהנשמה עזבה את הגוף, היא עזבה את הממדים של העולם, זאת אומרת, העולם הזה מוגבל במידה ובזמן. יש יום, שעה, דקה, חודש, שנה, יש גודל, קילומטר, 2 קילומטר, 20 קילומטר, 2 מטר, 2 סנטימטר, כל העולם הזה הוא במידות. ברגע שהנשמה עזבה את הגוף, היא לא הייתה מוגבלת לא למידות ולא לזמן. הנשמה פשוט ראתה את העבר, את ההווה ואת העתיד, הכל כאחד. אז כל משך הזמן הזה שאני כביכול בתוך הבחורה ורואה את כל החיים שלה, מהיום שהיא נולדה עד להווה ואפילו טיפ-טיפה לעתיד, הכל בא כאחד. וזה נראה כמו אלפית שנייה, ובאותו זמן זה כמו נצח נצחים, כמו חיים שלמים. כי כל מידע הכי קטן מנותח עד הפרט האחרון. ואני רואה את זה לא במימד אחד, כאילו בכמה מימדים, מכל הכיוונים. משהו שפשוט אי אפשר לתאר את זה במילים. וככל שהזמן עובר, כאילו לא היה זמן, אבל ככל שהזמן עובר, אני מרגיש שאני עולה קצת יותר גבוה וקצת יותר גבוה וקצת יותר גבוה, ומגיע כבר לגובה ממש גבוה. ופתאום קורה משהו מדהים. המונית נוסעת ככה ברחובות של מנהטן, ואני מרחף ככה מעל המונית. ופתאום עברנו כאילו בתוך גשר, ואני כאילו נכנסתי בתוך הגשר. וכאילו ראיתי את כל האשליה האופטית של העולם הזה. מה שאנחנו רואים בעולם, צבעים וגוונים, וכמו שאמרתי קודם, את כל הטבע שאנחנו רואים, זה כמו איזה מין עטיפה גרפית של העולם, שהקדוש ברוך הוא עיצב. ובעצם כשמסירים את העיצוב הזה, כאילו ראיתי את הקוד של העולם. אז אני כאילו רואה את האשליה האופטית של העולם הזה. ולהסביר את זה קצת יותר בצורה מובנת, זה כמו שנכנסים לאתר אינטרנט. ורואים באתר אינטרנט ככה עיצוב יפה וצבעים וכתוביות וכפתורים ונוגעים בכפתור הזה, עמוד אחר נפתח, נוגעים פה, עמוד אחר נפתח, כל האתר הוא חי ומעוצב יפה. אבל תדמיינו לעצמכם לרגע שמורידים את העיצוב הזה מהאתר, אז מה בעצם נשאר? מה רואים? רק שורות של קוד, של אותיות, שאין בהם שום היגיון במה שרשום שם, וזה התוכנה שמרכיבה את האתר. ובעצם בא המעצב ובסך הכל שם עיצוב על האתר, עטיפה, אשליה אופטית, והאתר פתאום נראה יפה. מה שאנחנו רואים בעולם הזה, הכל יפה, יש צבעים, הקדוש ברוך הוא ברא צבעים יפים וגוונים, וכל דבר מגיב וזז, ופשוט יש לנו פה אשליה אופטית מושלמת. אבל ראיתי איך זה נראה באמת. כאילו העיצוב של העולם זז הצידה, והיה לי כמו משקפיים מיוחדות שיכולתי לראות מעבר לעיצוב, ואני תמיד משווה את זה, יש סרט שקוראים לו מטריקס, מי שלא ראה את הסרט, אז מומלץ ללכת לראות אותו, לפחות החלק הראשון, שממש מסביר את כל הרעיון של יהדות על פי קבלה בצורה מדהימה. ובסרט, בסוף, יש קטע שהשחקן המרכזי כביכול מת, ואז הוא חוזר לחיים, והוא רואה איך כל העולם בנוי מאותיות, מהמטריקס. ככה זה באמת בנוי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, הקדוש ברוך הוא דיבר ונהיה העולם. ויהי בוקר ויהי יום ויהי ערב ויהי לילה. ויהי משמע הקדוש ברוך הוא דיבר ויצר עם הדיבור שלו את העולם. על פי ספר התניא,
ומקורות אחרים בקבלה, מוסבר שהעולם בנוי מהאותיות שיצאות מרוח פיו של הקדוש ברוך הוא. אפשר לעיין בספר התניא שנכתב על ידי האדמו"ר הזקן, הרב הראשון, האדמו"ר הראשון של שושלת חב"ד, ספר התניא בשער הייחוד והאמונה. הוא מדבר איך העולם בנוי מהאותיות שיוצאות מהפה של הקדוש ברוך הוא. וראיתי כביכול איך העולם בנוי, איך השלד של העולם בנוי מהאותיות, מהאותיות קודש. ובדיוק כמו בסרט במתק, האותיות רצות בכל הכיוונים, ואני כביכול רואה את כל המימד, איך הוא בנוי. ואני רואה גם כמה הגודל, אין פה בכלל יחס לגודל. זאת אומרת, בעולם הזה הכל לפי מידה. מה שראיתי לא היה לו יחס של גודל, זה היה נראה גדול ונראה קטן בו זמנית. אין כל כך ממש מילים לתאר את זה. אבל אחר כך המונית ממשיכה לנסוע, ופתאום אנחנו מגיעים לאיזה בניין מאוד מאוד גדול, ואני כבר ככה בגובה של איזה 6 קומות, ואנחנו עוברים ליד הבניין, ואני כאילו רואה את כל החדרים בבניין. כל חדר וחדר שבתוך הבניין, אני רואה כל פרט וכל דבר שזז, אני לא רק רואה, מבין הכל, שומע הכל, מרגיש הכל, כל חדר יש בן אדם, אני יודע מה הוא חושב, מה הוא עובר, מה הוא מרגיש, ממש, אני כאילו סורק את כל הבניין. ואני תמיד נעצר, והחלק הזה לספר שאשתי, שהתחילה לחזור בתשובה, היה לה הרבה ספקות, הרבה התלבטויות, והיא אמרה לי שהיא שמעה את החלק הזה, אז היא, הכל הסתדר. היא אמרה, עד אותו יום שסיפרת לי את הסיפור, אמרתי, מה, 6 מיליארד אנשים בעולם, כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה יצורים, דווקא אני, הקדוש ברוך הוא שם לב אליי, הקדוש ברוך הוא בדרך לא יודע שאני קיימת בכלל. ושסיפרת לי שאתה בעצמך יכולת לראות בו זמנית מאות אנשים, ולדעת מה הם חושבים, ומה הם עוברים, ומה הם מרגישים, וכל מה שעובר עליהם, הבנתי שעל אחת כמה וכמה הקדוש ברוך הוא יודע כל פעד בכל בריאה שבעולם. וככה זה האמת. אני, בצורה מוגבלת, יכולתי לקלוט כל דבר שהיה בבניין. כל מחשבה, כל בן אדם בכל חדר שהיה נמצא, הרגשתי מה הוא מרגיש, חשבתי מה היא חושבת, כל דבר הכי קטן. ועל אחת כמה וכמה הקדוש ברוך הוא שיודע כל פעד ופעד על כל בריאה הכי קטנה בעולם. כל החלק הזה היה פשוט אי אפשר לתאר במילים, אין מילים לתאר אותו. אני גם מקצר בתיאורים בשביל שהסרט יהיה קצר, אבל כמו שאמרתי קודם, אפשר ללכת לבלוג ולראות שם הרבה וידאוים שמתארים יותר פרטים, אפשר לשאול שאלות לקבל עוד פרטים. אבל החלק עצמו היה אי אפשר, ממש קשה לתאר במילים, וזה פשוט חוויה לא נורמלית. ולצערי זה לא היה כל הזמן ככה. עד עכשיו היה כיף ורגוע ולא הרגשתי כאבים ולא פחד ולא שום דבר שלי. הכל היה חיובי ונהדר ופשוט גן עדן. אך פתאום, בלי שום הכנה, לפתע פתאום, כאילו משהו תופס אותי מאחורה ועוטף אותי ככה עם איזה, כאילו איזה סמיכה, ואני פתאום מתעורר במין מימד שחור, מפחיד, בצורה שאי אפשר לתאר. והדבר הזה מחזיק אותי בעוצמה. קודם הרגשתי ככה קל וחופשי ומרחף. פתאום הרגשתי שהדבר הזה כאילו מועך אותי. מועך אותי, אני לא יכול לזוז. והחושך היה כל כך מפחיד, חושך, אי אפשר לתאר את החושך. חושך מצרים. לפעמים אנחנו קמים באמצע הלילה וכל החדר חשוך וכמה שניות ראשונות ככה נכנסים קצת ללחץ ופתאום רואים אבל קצת אור מתחת לדלת וקצת אור מבצבט מהחלון וככה פתאום נרגעים, אוקיי, אני בחדר, אני הכל בסדר. החושך היה מוחלט, 110% חושך, שום דבר חוץ מחושך. וחושך עבה ומפחיד, זה נשמע ילדותי, אבל מפחיד, אי אפשר לתאר איזה פחד. פחד. והדבר הזה מחזיק אותי כל כך חזק, הוא מועך אותי. והוא מועך אותי כל כך חזק שאני מרגיש שהוא קורע חתיכות ממני.
אי אפשר לתאר את זה. וההרגשה שעוברת לי כביכול במחשבה, אני תמיד מתאר בשתי מצבים. אדם נידון ל-40 שנה ללכת לבית סוהר. 40 שנה בכלא זה לא פיקניק, אבל הוא יודע שיהיה לו איפה לישון, איפה לאכול, יש לו חברים, הוא יכול לראות סרטים, הוא יכול ללמוד, יהיה לו חיים, הוא יודע מה הולך לקרות איתו כל ה-40 שנה האלה. ובסוף ה-40 שנה הוא יוצא לחופשי וזהו. לעומת זאת, חייל שנתפס בשבי על ידי האויב, בשנייה שהוא נתפס, מה הוא חושב? עוד שנייה הורגים אותי, או שזורקים אותי באיזה בור באיראן ומענים אותי שנים, אני לא אראה יותר את המשפחה שלי, אני לא אחיה יותר, הוא לא יודע מה מחכה לו. הוא אומר, אולי עוד שנייה יוציאו לי את הציפורניים מהידיים. החייל לא יודע מה מחכה לו. הוא אומר, יכול להיות שעוד רגע הורגים אותי, אולי עוד שנייה זורקים אותי באיזה בור, יענו אותי. המחשבה שלא יודע מה מצפה לו עוד רגע, זה אי אפשר לקלוט בראש. הפחד שהוא נמצא אצל האויב, אין לו זכויות, אין לו עורך דין שמגן עליו, אין ביקורים, אין משפחה, אין כלום. תנסו להיכנס לקו מחשבה הזה ותכפילו את זה באינסוף. ככה הרגשתי. שאני זרוק בידיים של האויב, ולא רק שככה הרגשתי, ואני רואה את השטן בדמות אדם, מסתכל עליי, ואומר לי, אתה שלי. אני עכשיו בעל הבית. אין שום דבר מעליי, שום דבר לא יכול לעזור לך. אתה עכשיו בידיים שלי. אנחנו אומרים במילים אחרות, אכלת אותה. אתה שלי. ולתאר את המחשבה, אי אפשר לתאר את זה. אני לפעמים מנסה לתאר את זה במצב שלמשל לקחת אדם ולזרוק אותו בחלל. נניח שיצליח לחיות. אבל תדמיינו את הבן אדם ככה צף לו בחלל, והוא יודע במחשבה שמיליוני קילומטרים לכל כיוון אין שום דבר, אין סוף. והוא לא יכול לזוז, הוא כאילו צף בחלל. כך הרגשתי שאני כאילו באמצע שום דבר, בשום מקום, ואני לא יכול ללכת לאף מקום. עכשיו מעבר לזה, קודם כל לא ידעתי איך הגעתי לשם. כאילו התעוררתי שם, אז לא ידעתי איך הגעתי בכלל לשם. מעבר לזה גם לא ידעתי איך אני יוצא משם. זה לא היה נראה לי כאילו יש סוף. זאת אומרת, בהבנה שלי לא היה סוף. בהבנה שלי, אני שם. זה הנצח שלי. אני תקוע בחשיכה המפחידה הזאת שאין מילים לתאר את הפחד, כמה החושך הזה מפחיד. הדבר הזה, המלאך המוות הזה, קורע אותי לחתיכות שהכאבים, אי אפשר לתאר את הכאבים בכלל, כי זה לא כאבים פיזי, זה לא כאב פיזי, זה כאב רוחני שפשוט אי אפשר לתאר את הכאב, פחד שאני לא יודע מה השלב הבא. אני כאילו לא יודע מה מחכה לי עוד רגע, או עוד רגע. ומעבר לכל זה, הנצחיות. זאת אומרת, לא היה קו שאמרתי, אוקיי, עוד 50 שנה זה נגמר, ואני יוצא לחופשי. לא היה את זה. לא היה לי איזשהו אור בקצה המנהרה. וככל שהזמן עובר, למרות שאפילו לא היה זמן, אבל ככל שזה עבר, זה נהיה יותר חזק, ויותר מפחיד, ויותר חזק, ויותר מפחיד. ואני לא נכנס להרבה פרטים, קודם כל בשביל שהסרט יהיה קצר, וגם מתגובות של אנשים שהפרטים לא כל אחד רוצה לשמוע עליהם, כי הם לא נעימים בכלל, שזה חיברתי כמה סרטונים קצרים אחרים עם יותר תיאורים, ותמיד יש לאנשים שלא קצת יותר לעומק, אבל לתת דוגמה, הרגשתי שאני ככה, כאילו מרחף בתוך החלל הזה, ותוך כדי שאני מרחף, כמו דברים, גופים מתקדמים לעברי, שכל פעם שמתקדם איזה ככה קבוצה לעברי, אני רואה כאילו כמו מלאכי חבלה, שהם בעצם, אני יצרתי אותם. כל החטאים והדברים הלא יפים שעשיתי, יצרתי את אותם מלאכי חבלה, והם כביכול מתקרבים ובאים אליי בדרישה לקחת כביכול מה שהם רוצים. ואין כל כך מילים ממש לתאר למה אני מתכוון, אבל אני כאילו מרגיש שאני, כל שלב שאני עובר, אני כאילו מתקדם לעוד איזה שלב ועוד איזה שלב, וכל שלב שאני מתקדם,
כל מה שעשיתי בעולם הזה הוא כמו מראה לאיפה שאני נמצא, ואני כביכול רואה את כל המעשים שלי, הם חוזרים אליי בצורה שלילית, ואי אפשר לתאר את הפחד, כי כל אחד מגיב בצורה אחרת. ושוב, אני לא נכנס יותר מדי פרטים, אבל אי אפשר לתאר את הפחד, פשוט אי אפשר לתאר את הפחד. ואני רואה כמו קבוצה של מלאכי חבלה, שאי אפשר לתאר כל כך איך הם נראים. זה נראה כמו... אין מילים לתאר את זה. כי זה לא מראה של אדם, או מראה של חיה, או מראה של... זה יותר מראה במחשבה. אבל המראה כל כך מפחיד, והם כביכול באים להזיק לי ולהכאיב לי, והפחד רק מלראות את זה, אי אפשר לתאר את הפחד הזה, זה פשוט פחד שאי אפשר לתאר את זה, זה הרגשה שאין לה תיאור, אין לה מילים לתאר אותה, והכאב זה לא כאב פיזי. כאב פיזי, או שלוקחים כדור נגד כאבים, או שפשוט מתעלפים מהכאבים. זה כאב מתמשך וכאב כאילו, שמרגיש כאילו הנשמה נקרעת. הרגשתי שזה כאילו קורע לי את חתיכות מהנשמה, וכל קריאה כזאת אני מרגיש שחתיכה ממני נקרעת, ואני כאילו שורח מכאבי ושומע את הצרכות שלי, והצרכות מכאיבות לי. ופשוט קשה לתאר במילים. זה היה פשוט, אין מילים לתאר את הפחד ואת המחזה הקשה. בשביל זה אני גם לא נכנס יותר מדי תיאורים. וכל החלק הזה היה כמו נצח. הרגשתי שאני שם 5 מיליון שנים. כאילו אין לזה סוף. נצח. וגם לא חשבתי שיהיה נצח. לא חשבתי שיהיה סוף לזה. וככל שגם הזמן עובר, אני כאילו מבין גם מה קרה, מה עשיתי, מאיפה באתי. ככה כל שליח כזה, כל איזה מלאך שהגיע לקבל את פניי, הוא כביכול נתן לי את כל המידע, כאילו, אני, אתה יצרת אותי כשעשית את זה ואת זה ואת זה. ואתה עכשיו עשית את זה ואת זה, או מלאך אחר שמגיע, אומר לי, אתה יצרת אותנו כשעשית את המעשה הזה והזה. וכל אחד ככה הסביר לי מה עשיתי, מאיפה אני מגיע, מה קורה. באיזשהו שלב כבר ידעתי את הכל. ידעתי שאני הולך למקום פשוט מפחיד, ולא ידעתי מה מחכה לי. וידעתי שהדבר היחידי שיכול להוציא אותי משם זה הקדוש ברוך הוא. שאין עוד מלבדו. אין שום דבר חוץ ממנו. הוא הדבר היחידי שיכול להוציא אותי מזה. ואני כאילו צורח לקדוש ברוך הוא, תוציא אותי מפה, תציל אותי, תוציא אותי מזה, תציל אותי. אני לא יכול, אני כבר, לא יכול כבר. לא עומד בזה. ואחרי איזה מיליארד שנים, ככה זה הרגיש, אני אומר את זה בצורה של התלוצצות, אבל זה ככה הרגשתי. פתאום אני רואה נקודה בהירה של אור, אבל כל כך קטנה שבקושי רואים אותה, ואני יודע שאם אני אצליח להגיע לנקודה הזאת, אני יכול להינצל. והנקודה הזאת הופיעה אחרי מיליארדים של שנה, זה לא שזה היה בן רגע. והנקודה הייתה בוהקת כמו אור זהב, לבן, בוהק, מבריק, והוא מתקרב ומתקרב ומתקרב, והאור הזה מתקרב אליי ומתקרב אליי, וככל שהוא גדל, אני רואה שהוא בצורת משולש, ככה. והוא מתקרב ומתקרב ונהיה כל כך ענק, שבאיזשהו שלב הוא כאילו כיסה את כל האופק. זאת אומרת, לא ראיתי כלום חוץ מאור. והאור היה בוהק בצורה לא יתוארת, אבל יכולתי להסתכל על זה. וזה לא היה מפחיד, לא פחדתי, אבל ידעתי שמאחורי האור זה הקדוש ברוך הוא. שמאחורי האור הענק הזה נמצא הקדוש ברוך הוא. אז זה לא היה פחד שמשהו רע הולך לקרות, זה היה כמו יראת כבוד ככה, שהמלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו נמצא מאחורי המסך אור העצום הזה. פתאום כאילו משהו יוצא מהאור ותופס אותי. ובשנייה שהדבר הזה כאילו כביכול נוגע בי ונהיה איזשהו קשר, אני מרגיש, אין דרך אחרת לתאר את זה,
כאילו אין סוף של מידע מתחיל לרדת, מתחיל לרדת אליי. ואני תמיד מתאר את זה באיזה מין משל ככה, כמו נניח, אפשר לקחת מחשב, חתיכת פח שלא שווה כלום, לחבר לה איזה חוט מאחורה, ואת החוט הזה לחבר לקיר לאינטרנט, שהיום כבר לא צריך חוטים, הכל בקשר אלחוטי, ובאותה שנייה שהמחשב הזה מחובר לאינטרנט, כל מידע שקיים בעולם הוא בהישג יד, באלפית שנייה המחשב יכול להגיע אליו. חיפוש הכי קצר בגוגל, כל מידע הכי קשה, הכי פשוט, כל מידע בהישג יד באלפית שנייה. ככה הרגשתי, שאני פתאום מתחבר למערכת מידע המרכזית של היקום, בעל המידע, ומיליוני גיגבייט של מידע פשוט שוטף אותי. כמו שאני עומד מתחת מפלי מים אדירים שפשוט שוטפים אותי במידע. והמידע פשוט שוטף אותי, אני לא מצליח לתפוס אותו. אני רואה את זה, אני מבין הכל, אבל לא מצליח לתפוס. לא כלי, אני לא כלי לתפוס את המידע. והמידע מתורגם כתענוג שאין אפשר תאר, אין לי מילים תאר אותו. ניסיתי בכל דרך, כל שיהיה לנסות תאר את התענוג הזה, אין תענוג כזה. אין תענוג בעולם הזה גשמי, שאפילו מתקרב לאפילו לתאר את זה. תענוג רוחני שפשוט אין מילים לתאר אותו. רשום בגמרא שהצדיקים יושבים בגן עדן ונהנים מזיו השכינה. אפילו לא מהקדוש ברוך הוא בעצמו, רק מהזיו של השכינה, יושבים הצדיקים בגן עדן ונהנים. והזיו של השכינה זה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא. רק החוכמה, הצדיקים יושבים בגן עדן ולומדים תורה, להבין את החוכמה של הקדוש ברוך הוא, יש להם תענוג עצום. זה בדיוק מה שהרגשתי. תענוג שאי אפשר לתאר אותו. כל המידע של היקום מול העיניים שלי. אני כאילו רואה את כל הסודות של כל היקום. כל דבר, כל פרט הכי קטן, אי אפשר לתאר את זה במילים. אבל מה? אני לא מצליח לתפוס את זה. זאת אומרת, בו זמנית אני נהנה לראות את זה, להבין את זה, אבל בו זמנית אני גם מרגיש חיסרון עצום שאני לא יכול להחזיק את זה, או לשמור את זה. לא הייתי כלי להחזיק את זה אפילו, רק ככה לשטוף. והחיסרון הזה היה כגודל ההנאה, כגודל התענוג, ככה היה גודל החיסרון. לא יודעים להגיד כאב, כי זה לא היה כאב, אבל זה היה כמו אין מילים, כמו בסה כזה. לא יודע אם זה המושג הנכון, אבל החיסרון היה פשוט, אי אפשר לתאר את זה. כגודל התענוג, כמה שהתענוג היה אי אפשר לתאר אותו, ככה החיסרון. החיסרון היה כל כך מצער, צער כל כך חזק לנשמה, שאני לא מצליח להחזיק את זה. יש כאלה שמתארים, יש תהליך מסוים שהנשמה עוברת אחרי המיטה. יש מה שנקרא חיבוד הקבר, יש כף הקלע. יש מתארים את כף הקלע כהרגשה הזאת, שלוקחים את הנשמה ויורים אותה כביכול כמו ממקלע, והנשמה פשוט עפה לאורך כל היקום, ורואה את כל הסודות של כל היקום, והחיסרון שהיא לא נהנית מהידע הזה, או שהיא לא שייכת לזה, או לא יכולה להחזיק בידע הזה, גורמת צער שפשוט אי אפשר לתאר. וככה הרגשתי. ככל שהתענוג היה לא יתואר, אין מילים לתאר את התענוג הרוחני של לראות את החוכמה של הקדוש ברוך הוא ולהבין הכל, החיסרון היה מצער בו זמנית באותו דבר, אותו גודל. ותוך כדי כל המאורע הזה, כאילו איזה קו של דו-שיח מתחיל, וכביכול הקדוש ברוך הוא פונה אליי ואומר לי, מה אתה צועק בכלל? מה אתה מאיר אותנו פה? מה אתה קורא לנו? אין לך אפילו חצי זכות בכלל לדבר. ומאותו רגע הכל משתנה. ואני מובל ככה בבושה
למימד ענק. אני עומד באמצע אולם ענק, ערום לחלוטין. ערום. לא ערום בלי בגדים. ערום עם מצוות. עומד בבושה וחלימה באמצע אולם, וכל נשמות של כל ישראל עומדים סביבי. כל הנשמות עומדים מסביבי כגוף אחד. שאלה שנשאלת כל הזמן, ששואלים אותי, מה, אבל אני חי פה עכשיו, איך אני הייתי שם גם כן? אז נכון, גם במתן תורה כל הנשמות היו בעולם הזה, בהר סיני. כיום מי שחי בעולם, חלק קטן מהנשמה שלו נמצא בגוף, ורוב חלק הנשמה נמצא למעלה. כל הנשמות היו סביבי כגוף אחד. ואני עומד ערום באמצע העולם. רשום בגמרא שנשמה עולה לעולם, שהנשמה עולה לשמיים, כל הנשמות יכולות לראות באוויר כתוב כל מה שאותה נשמה עשתה. יכולים לקרוא את המעשים הטובים, את המעשים הרעים. אני הייתי ערום לגמרי. ערום. בלי שום דבר. רשום במשנה שכל מצווה שאדם עושה, הוא יוצר לעצמו בגד, מעין בגד, שעוטף את עצמו. ועל כל עבירה שהאדם עושה, הוא כביכול עושה קטם על הבגד, שמלכלך את הבגד. אז אותו דבר, קודם כל, כמעט ולא היה לי לבושים. המצוות הם כמו לבושים לנשמה. עליתי ערום לחלוטין. וגם פה ושם איזה מצווה וחצי שאספתי בדרך, ככה במקרה עשיתי בר מצווה, שמתי תפילין, ואיזה פעם אחת נפל לי איזה שקל מהכיס ואיזה קבצן הרים אותו, אז אמרו, יאללה, נו, ניתן לו, שיהיה לו צדקה. זה כלום. כל כך הרבה הפך המצוות שהבגדים קצת לבושים שהיו לי, היו צועים, היו מלוכלכים, לא היה בהם כלום. כמו ילד מלוכלך שחוזר הביתה בערב שבת, כולו מלוכלך. לא היה לזה משמעות. הרגשתי ערום ובושה שאי אפשר לתאר אותה. הרגשתי שאני היחידי הרשע מכולם. כולם מסביבי צדיקים, ואני הרשע הגדול שבגללי כולם אכלו אותה. כמו בצבא, שכל המחלקה נשארה שבת, ואני החייל שבגללי כולם נשארו שבת. ואני עומד ככה בבושה שאי אפשר לתאר את הבושה, אין מילים לתאר את הבושה, הבושה יותר קשה מהפחד מה שהרגשתי לפני זה. בושה שאי אפשר לתאר אותה. ועומדים ממולי שורה של שופטים, ועשרות של, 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 של כביכול תובעים, של קטגורים. גם כן רשום במשנה שעל כל מצווה שיהודי עושה, הוא קונה לעצמו סנגור שמגן עליו. וכל עבירה שיהודי עושה, הוא קונה לעצמו קטגור שמקטרג עליו. ואני עומד מול שורה של שופטים, וקטגור אחרי קטגור בא ואומר, והוא עשה ככה וככה, וזה לא בצורה שהקטגור עומד מולי ואומר, הנה הוא עשה ככה. מראים לי את כל החיים שלי, מהרגע שנולדתי עד לאותו רגע, ואני חי את החיים עוד פעם. אני לא יושב ככה ומסתכל על מסך. אני חי את החיים שוב, בהילוך איתי, וכל פרט קטן בחיים, כל קטגור בא ואומר, פה הוא גנב, פה גנבת, פה שדדת, פה רימית, פה שיקרת, פה לא קיבלת את ההורים, פה חשבת מחשבה רעה, פה דיברת לשון הרע. כל דבר הכי קטן, הקטגור מראה את זה. ופה ושם היה איזה מקרה טוב ככה שהסנגור אולי הצליח לצייץ איזה משהו. לא היה לי כלום. כלום. היחס בין המצוות או מעשים טובים לעומת הדברים, ההפך, זה היה בין ארוך. ויותר מזה, כל עבירה שהצביעו עליה, לא רק אמרו לי, פה גנבת, פה שיקרת, הראו לי את הנזק הרוחני שנגרם כתוצאה מהחטא. כל מעשה שיהודי עושה בעולם הזה, משפיע בעולמות עליונים. כל מצווה שיהודי עושה בעולם הזה, משפיע על עולמות עליונים, לטובה. וכל הפך מצווה שיהודי עושה בעולם הזה, גורם לנזק רוחני ענק. נזק רוחני שמשפיע על יהודי אחר, שמשפיע על נשמות בעולמות עליונים. וכל חטא שעשיתי, לא רק שיראו לי את החטא, גם יראו לי את הנזק הרוחני.
מה הנזק שזה גרם? איזה חיסרון זה גרם? איזה לכלוך רוחני זה גרם על השכינה? המראות, אי אפשר לתאר את הבושה. אי אפשר לתאר את ההרגשה שהרגשתי כביכול מול הקדוש ברוך הוא. בוא נשכח רגע את היהודים שמול שאר הנשמות של היהודים, אני לא יודעת איפה לקבור את עצמי אפילו. אבל עם הקדוש ברוך הוא הרגשתי כמו הורים שנוסעים לחופש, ואומרים לבן, אתה בן הבכור, אתה צריך להיות אחראי, אתה צריך לוודות שאתה הולך לבית ספר, עושה שיעורים, אתה שומר על האחים הקטנים, אסור לעשות מסיבות בבית, אסור לעשות בלגן. חוזרים מהטיול אחרי שבועיים, וכל הבית הפוך, וזרקו את הילד מבית ספר, וכל מה שהם אמרו לו לעשות, הוא לא עשה. וכל מה שאמרו לו לא לעשות, הוא עשה. ככה הרגשתי. שהקדוש ברוך הוא שלח אותי לעולם הזה, עם רשימה של מה לעשות, ורשימה ענקית של מה לא לעשות. וכל מה שהוא אמר לי לעשות, לא עשיתי, וכל מה שהוא אמר לי לא לעשות, עשיתי. הרגשתי שאני כל כך החזבתי את הקדוש ברוך הוא. והבושה מול היהודים, אי אפשר לתאר אותה. ואין פה מצב של, כמו בעולם הזה, אדם נמצא במשפט, הוא יכול לעמוד מאחורי שקר, לעמוד מאחורי סיפור. אין שקרים. אין שום דבר, רק אמת. יש אמת אחת. אין שתי צדדים. אין שם מטבעות עם שתי צדדים. יש צד אחד, וזה האמת. לא יכולתי להתחבות מאחורי שום דבר. לא יכולתי להגיד, לא ידעתי, כן ידעתי, אמרו לי, לא אמרו לי. אם הייתי גודל באלסקה על איזה אי, הייתי יכול להגיד, אני לא יודע, לא אמרו לי. גדלתי בארץ ישראל. בבית ספר מלמדים תנ"ך, מלמדים תורה, עושים את כל החגים, עשיתי בר מצווה, חנוכה, פורים, פסח. לא יכולתי להגיד, לא ידעתי. אין כזה דבר שישראלי יכול להגיד, אני לא ידעתי. עכשיו אני מדבר על עצמי, לא על כל אחד, כל אחד הוא לעצמו. אני לא יכולתי להגיד, לא ידעתי. רק יכולתי להגיד, לא עניין אותי. לא רציתי לשמוע על זה. זה לא עניין אותי. זה יכולתי להגיד. אבל לא יכולתי להגיד, לא אמרו לי. אני מצטער, לא אמרו לי. במקרה שלי. בקיצור, המצב לא היה נראה טוב. לפי המצב היה נראה שאני לא רציתי אפילו לדמיין מה הולך לקרות. ונתנו לי שתי אפשרויות. מול יש לך שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, אתה חוזר לדבר הזה שהביא אותך לפה, לא נציין עכשיו שמות מי ומה, אתה תחזור לאותו מלאך השחור הזה שהביא אותך לפה, והוא כבר יטפל בך. מה שנקרא, הוא יסגור כבר את החשבון. או שאתה חוזר לעולם הזה, ואין תירוצים פעם הבאה. אתה לא חוזר לפה פעם הבאה ואומר לנו, לא ידעתי, כן ידעתי, לא אמרו לי. אין הזדמנות שנייה. אתה חוזר לעולם הזה, ומראים לי את כל החיים שלי קדימה. מאותו רגע עד הסוף. אני רואה את עצמי עם זקן ארוך וחליפה שחורה וכל, הכל. אין הנחות, חביבי. לא כן ולא, ואני אעשה את זה, ואני לא אעשה את זה, ואני לא יחמיר בזה. אחי, הכי דתי שיש. אתה חוזר לעולם הזה וחי כמו יהודי דתי חרדי, כמו שהתורה אומרת ליהודי להיות. בלי תנאים, בלי הנחות. ואני רואה את כל החיים שלי קדימה. אני רואה את אשתי והילדים ואת החיים שלי וכל מקום שאני גאה. אני רואה הכל, את כל הפרטים. עד לפרט הכי קטן. ואומרים לי, זה התנאי הראשון. קודם כל אתה יהודי. דבר שני, יש לך 27 שנים של מינוס שצברת של כל הבעיות שעשית. מישהו צריך לשלם את המינוס הזה. אתה צריך לתקן את כל הבלגן שעשית. אתה צריך לתקן את זה. כן. מישהו צריך לשלם את זה. אתה גם צריך לפרסם את הנס. אתה צריך ללכת ולספר מה ראית. שתוכל לקרב אחרים. ועוד רשימה של דברים שאני צריך לעשות. א', ב', ג'. והזדמנות אחרונה. אתה לא חוזר לפה פעם הבאה ואומר לנו, לא ידעתי. לא אמרו לי. הזדמנות אחרונה אתה מקבל. כמובן לא היה מקום לחשוב בכלל מה יהיה ההחלטה. לא הייתי צריך אפילו להגיד להם, נו לי איזה יום ימיים לחשוב על זה, אני אשן על זה, ואיפה חותמים? רק שאלתי, איפה חותמים?
אמרו לי, לפני שאתה חותם, אזהרה האחרונה, אין צ'אנס שני, זה הצ'אנס האחרון, זה ההזדמנות האחרונה שלך. הראינו לך עכשיו מה אתה צריך לעשות, עד הפרט האחרון, אתה צריך לזה לבצע את זה. אם אתה חוזר לפה פעם הבאה, באותו מצב, או אפילו פחות, אתה חייב לעשות מה שאומרים לך. כמובן, לא היה מקום למחשבה איפה חותמים, וכאילו חתמתי את העסקה, ובאותו שנייה שאני כביכול חותם את העסקה, נפתחות לי העיניים במונית. ואני מתרומם ככה מהכיסא, והבחורה מתחילה לצרוח, והנהג מונית צורחים, וכל המונית צעקות, ואני ככה כולי מסוחרר ולא מבין, והיא צועקת, אתה מת, זה לא יכול להיות, אתה היית מת. ואני אומר לה, השתגעת, לא קרה שום דבר, התעלפתי, לא קרה שום דבר. קודם כל לא זכרתי כלום, לא זכרתי פרט הכי קטן מכל הסיפור הזה. הרגשתי שמשהו ככה רציני, ככה ניער אותי, לא זכרתי דבר אחד, שום פרט, וכל מן מלמלתי ככה באנגלית, something took me, משהו לקח אותי, משהו לקח אותי, והיא צועקת, היית מת, אתה מת, זה לא יכול להיות. מספר חודשים לפני זה, איזו ידידה שלנו מתה, ואז כך שאמרה, אני יודעת שהיית מת. אמרתי, שום דבר לא קרה כלום, בוא ניסע הביתה, ואמרה לי, המונית הייתה בדרך לבית חולים, אמרתי, שום דבר, אנחנו נגיד לבית חולים, זה לא יהיה טוב, יש סמים בגוף, זה לא קרה שום דבר, הכל בסדר. אבל הרגשתי שמשהו מאוד מאוד מיוחד ושונה קרה, ולא הבנתי מה. והרגשתי שאני צריך לעשות ככה איזה משהו דתי. ובאותה תקופה היה לי חבר שהתחיל לחזור בתשובה, וכל הזמן שהייתי נפגש איתו, היה אומר לי, בוא תניח תפילין, אתם לא תודה, לא בשבילי. הגענו הביתה, היה יום מאוד מיוחד, היה שבת בבוקר, י"ד בניסן. י"ד בניסן זה הבוקר של ליל סדר. ליל סדר זה בט"ו בניסן בערב. י"ד בניסן זה היום בו היהודים יצאו מבני ישראל יצאו ממצרים. שש בבוקר ביום שבת אני מגיע הביתה, מתקשר לחבר שלי, איציק, בוא לפה עכשיו, אני צריך להניח תפילין. הוא אומר לי, מה, השתגעת? תפילין? אתה? כמובן הוא לא היה כל כך דתי שהוא ענה לטלפון בשבת. אבל הוא אומר לי, מה? מה פתאום? תפילין? עכשיו תדמיינו לעצמכם את התמונה שראיתם בתחילת הסרט, עם השיער הארוך והכל, ואני אומר לו, איציק, אני צריך להניח תפילין. ואני לא זוכר פרט אחד ממה שסיפרתי עכשיו. הוא אומר לי, שבת לא מניחים תפילין. איציק, עכשיו אל תהיה איתי טכני, שבת, לא שבת, אני צריך עכשיו להניח תפילין. אמר לי, בשבת לא מניחים תפילין. אמרתי, אז תיקח אותי לבכנסת. אמר לי, בכנסת, שש בבוקר, מה קרה לך? אתה השתגעת לגמרי? הוא אמר לי, תשמע, היום בלילה יש ליל סדר. תבוא לליל סדר. אמרתי, או, זה נשמע ממש דתי. אני מגיע. סגרנו את הטלפון, הבחורה אומרת וחוזרת, אומר לי, תשמע, אני יודע, אתה שכבת עליי, מת, אתה לא נשמת, אתה לא זזת, אתה היית מת. אמרתי לה, אני חי, איך יכול לקרות כזה דבר בכלל? בכל מקרה, אותו לילה הלכתי לה לסדר, עבר יפה. שבועיים ראשונים אחרי המקרה לא זכרתי פרט אחד קטן, אבל הייתי בן אדם אחר לגמרי. לפני אותו מקרה הייתי גס רוח ומקלל ואלים ודוחף וממש, ממש, אין מילים לתאר כמה שלילי הייתי. פתאום חזרתי ככה רגוע ונעים ודיברתי יפה ומנומס ולא זכרתי שום דבר ממה שקרה. כלום, אפילו לא פרט אחד. אחרי בערך שבועיים אני מנסה להירדם איזה לילה שכל השבועיים אלה הבחורה אומרת לי, לא יכול להיות, אני יודעת מה אני מדברת. איזה לילה אני מנסה להירדם, אני מתחיל להירדם ופתאום אני ככה מתעורר והבזק של כל הסיפור הזה חוזר. בשנייה אחת אני פתאום זוכר את הכל. דבר ראשון, אני מעיר את הבחורה ואומר לה, תגיד לי, אי פעם בעבר קרה לך המקרה הזה והזה? ואי פעם קרה לך שהיית בת 8 המקרה הזה והזה? היא אומר לי, אני ידעתי, אתה היית מת, אני יודעת. ידעתי כל פרט הכי קטן עליה. כל דבר הכי קטן שקרה לה מהילדות עד לאותו גיל. שמות, מקומות, תאריכים, ידעתי הכל.
עכשיו, מצד אחד, אמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות. אני נורמלי. זה לא הגיוני שאני ככה מתעופף בכל מיני עולמות ומלאכים ומשפטים. זה לא הגיוני. מצד שני, חזרתי משם. זה כאילו, הרגשתי כאילו, זה קרה אותו בבוקר. אמרתי, אם אני מספר את זה עכשיו למישהו, חושבים שאני מטורף לחלוטין. מי שאני מספר לו את מה שסיפרתי לכם עכשיו, במקום מאשפזים אותי בבית מטורפים. אמרתי, מה האופציה השנייה שלי? אני אלך לדתיים? אני לא ידעתי מה זה דת, לא ידעתי מה זה דתיים, לא ידעתי מה זה רב. אמרתי, אם אני אלך לספר את זה עכשיו לאיזה רב, הוא יחשוב שאני מטורף בעצמו. הוא בעצמו יחשוב שאני מטורף. לא ידעתי מה לעשות. הייתי מאוד ככה מבולבל. גרתי באותו תקופה בניו יורק, החלטתי לעבור למדינה אחרת, עברתי לשיקגו, אמרתי, אני ככה, אנחנו אומרים, אגשש. מיד, מהר מאוד, השיער נהיה קצר, כל העגילים מכל מיני חורים יצאו, איציק עזר לי לקנות תפילין, אמרתי, איך נהיים דתיים? אמרו לי למעלה, שצריך להיות דתי, איך אני אהיה דתי? אמרתי, אוקיי, מה אני יודע? לא אוכלים בשר וחלב. אז אני אפסיק לאכול בשר וחלב. ומה עוד עושים? לא אוכלים בשר טרף. וכל מיני חיות למיניהם. אני אפסיק, זה קל. אז התחלתי להניח תפילין כל בוקר, קצת בירכות השחר, ועזבתי לשיקגו. הכרתי שם בערך שנה וחצי. שנה וחצי שאני מבודד מעולם, אני לא סיפרתי לנפש חיה את הסיפור הזה. אמרתי, מי שאני מספר לו את הסיפור הזה, במקום, חושב שאני מטורף. ולמרות זאת, השנה הזאת, כל השנה וחצי, הקדוש ברוך הוא החזיק לי את היד, שנה וחצי, כל צעד וכל צעד שעשיתי, הקדוש ברוך הוא הראה לי ניסים שאי אפשר לתאר אותם. ואני בכוונה מקצר בסיפור שהסרט לא יהיה ארוך, אבל אני ממש, ממש ממליץ ללכת לבלוג ולראות שם וידאוים על כל מיני סיפורים ועל כל הפרטים הקטנים. ואפשר לשאול שאלות, אפשר לשלוח לי אימייל עם שאלה, ואני משתדל לענות לכל השאלות. כי יש כל כך הרבה פרטים שאני דילגתי להם, כל מיני פרטים קטנים, ובמיוחד על השנה וחצי הראשונות, כל כך הרבה סיפורים קטנים שקרו, שפשוט חיזקו אותי שאני לא מטורף. אבל המחשבה שפתאום בגיל 28, להפוך להיות חרדי, זה לא התיישב בראש. מה, אני לא אלך לים יותר? אני לא אלך לסרטים יותר? אני לא אצא עם בחורות? אני לא אעשה מה שבא לי? זה לא התיישב. מצד אחד, כל ההתנסות, כל הסיפור הזה, אני כל בוקר קמתי, הרגשתי כאילו זה קרה אותו לילה. כל לילה היה לי חיזיונות, זיכרונות, ראיתי את הכל. אני זוכר עד היום כל פרט הכי קטן. כאילו כל בוקר שאני קם זה כאילו קרה אותו לילה. אבל על פי טבע, הגוף לא היה מוכן למעבר. זה פשוט לא הצלחתי לקבל את זה. זה לא, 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 לא התיישב. יש סיפור אחד שעל פי הדת, שיהודי יוצא מהשירותים או נוגע במקומות אסורים, צריך לעשות נטילת ידיים. עם כוס, ליטול את הידיים, יד ימין, יד שמאל, 3 פעמים. אז קראתי ככה בין השורות בסידור שיוצאים מבית הכיסא, צריך ליטול את הידיים ולומר ברכה. תראו, זה נשמע קל, אני יכול לעשות את זה. אז קניתי ככה את הכוס של נטילת הידיים, וכל פעם שהייתי יוצא מהשירותים, הייתי נוטל את הידיים, אומר את הברכה, ברכה קצרה, אשר יצר. יום אחד בא לבקר אותי, איציק, אמר לי, אני רואה שאתה עושה נטילת ידיים. אמרתי לו, אל תשאל, כל פעם שאני יוצא מהשירותים, אני נוטל את הידיים ואומר ברכה. אמר לי, אתה יודע שהחרדים יושנים ליד המיטה עם גיגית, ובתוך הגיגית יש את הנטלן, ושהם קמים בבוקר, עוד לפני שהם מורידים את הרגליים מהמיטה, נוטלים את הידיים. בוא נעם, טורפים האלה? מה זה השטויות האלה? השתגעו לגמרי. זה היה כמה מחשבה, כאילו, זאת אומרת, אני, 28 שנים פתאום לעשות סוויץ' ולעבור לצד השני, זה כמעט בלתי אפשרי. זה אפילו שאמרתי, אני צריך להתחיל לשמור שבת, שבת ידעתי. כל מיני יודעים שצריך לשמור שבת. אמרתי, איך שומרים שבת? מה, אני לא אסע? אני לא אראה סרטים בשבת? אני לא... מה? מסיבות, מסיבות ביום שבת. נזכרתי שהרבה שנים לפני זה, איזה קרוב משפחה אמר לי, הייתי פעם מעשן מאוד כבד.
קרוב משפחה שחזר בתשובה אמר לי, תשמע, אסור להדליק אש בשבת, ואסור גם לכבות אש בשבת. אז אם אתה כבר מעשן, אז לפחות, חבות, לפחות אל תכבד הסיגריה. תניח אותה במאפרה. ככה יש לך פחות עבירה. אמרתי, או, זה אני יכול לעשות. הייתי מעשן בשבת ומניח את הסיגריה במאפרה, אומר, וואו, אני דוס, אתה יודע איך אני שומר שבת? אנשים שואלים אותי, מרבן, אני שומר שבת. בקיצור, בהתחלה כל דבר הכי קטן נראה כמו הר. אבל הכל אפשרי. בכלל, יש וידאוים קצרים בבלוג על כל מיני סיפורים מצחיקים. יש סיפור ניסי, איך הפסקתי לעשן. ממש אני ממליץ ללכת לחפש את כל הסיפורים האלה. בחיצור, אחרי שנה וחצי הגיע הזמן, איך אומרים, להיכנס לעניינים. שנה וחצי הקדוש ברוך הוא נתן לי ככה, איך אומרים, להתחיל להתרגל לרעיון. כמובן לא סיפרתי את זה לאף אחד. אחרי שנה וחצי בהשגחה פרטית, איכשהו מצאתי את עצמי חזרה בניו יורק, שזה סיפור בפני עצמו, של ניסי ניסים. ובהשגחה פרטית, איכשהו מצאתי איזה רב, פה בניו יורק, רב ישראלי, שאיכשהו הגעתי לאחד השיעורים שלו, וזה היה שיעור תורה הראשון שאי פעם ישבתי בו. והייתי, נדהמתי. הייתי מסוחרר. דיבר על כל כך הרבה דברים מעניינים, אני פשוט הוקסמתי. והתחלתי לבוא לשיעורים. ואחרי בחודש הגעתי לשיעורים שלו, שהוא היה מלמד גם בבית, בלילות זוהר וקבלה, ומשהו ככה, רוחות ונשמות, ועולמות עליונים, פתאום אמרתי, בונה, הוא מדבר בגובה שאני מבין. אני יודע על מה הוא מדבר, כל מיני נשמות ומלאכים ועולמות ו... פתאום אמרתי, בוא נראה, כנראה הדתיים כן חושבים את זה. החלטתי אחרי מספר שבועות להגיד לו, תשמע, אני קרא לי משהו לפני שנה וחצי, ולא סיפרתי אותו לאף אחד, ואני חושב שאתה, אני חושב שאתה מתאים לשמוע את הסיפור. התיישבנו, סיפרתי לו את כל הסיפור, את כל הפרטים, והוא מסתכל עליי בסוף הסיפור, ואומר לי, אתה משוגע? אמרתי, עכשיו גם הוא יחשוב שאני משוגע. אמר לי, אתה משוגע? כזה נס קרה לך ואתה לא מספר את זה לאף אחד? כזה נס ואתה לא עושה שום דבר בנידון? אתה השתגעת לחלוטין? מיד אתה צריך, מיד, לשנות הכל. מאותו רגע והלאה, תוך 3 חודשים, כבר היה זקן, חליפה, ישיבה מהבוקר עד הלילה. שנה מאותו יום כבר הייתי נשוי עם ילדה. הכל כבר התהפך. שנה וחצי הייתי צריך ככה לשבור את הקליפות, להכין את הגוף, שיהיה כלי להתחיל להמיס. והמעבר היה קשה, המעבר לא קל, לשנות בגיל 28 את כל הצורת חיים ממסיבות ושטויות ובילויים וכל הדברים האלה, פתאום לחתוך ולהיות דתי, זה... לעבור צד אחד של העולם מצד אחד לשני. אבל זה אפשרי. הכל אפשרי. כמובן שמאותה נקודה והלאה, כמו שאתם רואים, שיניתי לגמרי את החיים, לאור חיים של דתי, שומר תורה ומצוות, כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נהיה. ואני לא סתם מספר את הסיפור בשביל ש... תגיד, אוקיי, בסדר, היה סיפור מרתק, כל הכבוד, משהו נוגע ללב, נהדר, נהדר. ולמחר לקום בבוקר וכאילו לא קרה שום דבר. זה לא המטרה שאני מספר את זה. אני לא מספר את הסיפור בשביל להגיד לכם, אוקיי, יש דין, יש דיין, וכולו וכולו. הסיבה שאני מקליט את הסרט הזה, זה בשביל למכור, למכור לכם משהו. אני באתי למכור ביטוח חיים. ביטוח חיים. בן אדם עושה ביטוח חיים. גיסי, לפני כמה חודשים, אדם צעיר בן 40, בריא, איש צבא, יצא לריצה, קיבל התקף לב ומת במקום. השאיר את אחותי אלמנה ושלושה ילדים יתומים. אתם חושבים שהוא ציפה את זה? כן, היה לו ביטוח חיים. היה לו ביטוח חיים בעולם הזה. לא היה לו ביטוח חיים לעולם הבא. אתם חושבים שהוא היה מוכן לזה? הוא עלה לשמיים כמו שאני עליתי. ריק.
בלי כלום. בלי מצוות, בלי מעשים טובים, בלי תורה, בלי שום דבר. כמובן שכל מקרה לגופו. לפעמים כל אחד נשפט אחרת, ולפעמים אדם יכול לראות רב מבחוץ ויש לו הרבה מעשים טובים. אני לא שולל אף אחד. אבל בשביל הדוגמה, שאדם לא יודע מתי הוא מת. אף אחד לא יודע מתי לצפות. ושאדם, שנשמה עולה לשמיים, אני יכול להעיד שאם הנשמה עולה בלא לבושים ובלא מצוות ובלא שום דבר, זה לא נעים. ואני לא הייתי ממליץ את זה לאף אחד. לכן אני בא למכור ביטוח חיים. ולא ביטוח חיים בעולם הזה. ביטוח חיים לעולם הבא. להיות דתי חרדי עם זקן 2 מטר זה קשה. זה מאוד קשה לשנות את כל הטבע. לאדם להיות דתי שום מטיף בעולם ושום רב או אדם יכול לשכנע מישהו לחזור בתשובה. החזרה באה מבפנים. שזה שלב בפני עצמו. אבל משהו אחד אפשר כן לעשות. לפחות להבטיח איזשהו ביטוח חיים קטן. לעשות איזה מצווה. לעשות מעשה טוב. משהו. אבל לא פעם אחת. בצורה עקבית. לקחת החלטה טובה. אני אתן צדקה כל יום. אני אניח תפילין כל יום. אני אדליק נרות שבת. משהו. משהו קטן. ביטוח חיים. לי לא היה אפילו מצווה אחת. לא היה לי מצווה אחת שיכולתי לנפנף בשמיים ולהגיד, הנה, אני עשיתי כל יום את זה. כלום. לא היה לי כלום. משהו הכי קטן. תן חיוך ליהודי אחר, תעזור למישהו. תהיה נחמד לאשתך. קצת יותר, תן צדקה כל יום, כמה גרושים. להניח תפילין, 5 דקות כל בוקר להניח תפילין. לעשות איזה משהו אחד פחות בשבת. משהו שאיזושהי פוליסה, איזו חזקה ביד, להגיד, הנה, עשיתי משהו. משהו קטן עשיתי. ואם כבר לחשוב בצורה יותר, בראש אומרים, בראש גדול, אז המצווה הקטנה שאותו יהודי עושה לא רק משפיעה על עצמו, משפיעה גם על הזולת. כל מעשה טוב, כל מצווה, כל מחשבה טובה, כל דבר קטן, לימוד קטן של תורה, 2 דקות ביום ללמוד איזה בהלכה, משפיע על כל היהודים. מעשה טוב שאדם יהודי עושה משפיע על יהודי אחר בעולם, יהודי שהוא לא מכיר בכלל. יהודי כשעושה מצווה, לומד תורה, עושה איזה מעשה טוב, הוא משפיע על יהודי אחר. וכשעושה את ההפך, הוא משפיע על יהודי אחר. בדבר כל כך קטן אפשר לשנות את העולם. במצווה קטנה יהודי יכול לקנות את עולמו. אז זה מה שאני בא למכור. ביטוח חיים. מצווה קטנה. 2 מצוות. משהו קטן, עקבי. כל יום. או פעם בשבוע. משהו עקבי. ותמיד צריך לזכור שכל מה שעושים בעולם הזה מהדהד בקולי קולות בעולם הבא.